הזאת צודקת. ביקשנו מאביה בן משה, אלמנתו של מיכאל, השם יקום דמו, לוחם אגב שנפל בקרב על זיקים בשבעה באוקטובר. הנה כאן אתם רואים אותו, להצטרף אלינו לאולפן. שלום, תודה שבאת, אנחנו כמובן משתפים בצערך מעומק הלב. תודה רבה. מה שלומך? בסדר, כמה שניתן. היום הוא היה אמור לחגוג יום הולדת, אני מבין. נכון, היום זה יום הולדת הלועזי שלו. היה אמור להיות בן 27. יום קשה. לא פשוט. ספרי על ההתמודדות מאז השבעה באוקטובר. התמודדות היא יומיומית, ממש חיים חדשים. כל יום לומדת לצעוד מחדש. ויחד עם הכאב הזה נזכרת יום-יום את הכמות של התושבים שהוא הציל, את העוצמה שלו, שהוא הלך מיוזמתו ונלחם, ואת זה שבזכותו אנחנו כאן. הוא פשוט קפץ מהבית. יצא מיוזמתו, כן. היה ביניכם אפילו שיח לפני שהוא נכון. יוצא. עשינו חג אצל ההורים שלי באשקלון, ותוארנו למבול של מתחים, והוא הבין ישר, התעדכן עם הטלפונים, ואמר לי, תדעי, אני אצטרך לצאת. ממש תפסתי לו את היד וקשתי ממנו שלא יצא, וזה היה חזק ממנו. אמרת לו לצאת. כן. ידעתי שזה, כל חיי ידעתי שהרגע הזה יגיע. הוא תמיד הראשון, ראשון להסתער, ראשון להגיש עזרה. ראשון להיות בכל מקום, וזה זורם לו בדם. אביה, קודם כל, את יודעת, אני הרבה שנים בעניינים הביטחוניים, זה חונק לי את הגרון. תגידי, בהנחה שכל עם ישראל עכשיו רואה אותך, מקשיב לך, מה את מבקשת? מה את מבקשת שיכבד את זכרו ואת המחיר הנורא שאת שילמת? מה היית רוצה מאיתנו? שנהיה ראויים. שנהיה ראויים. מה? מה נהיה? שנהיה מאוחדים. שלא לשווא כל ההרוגים האלה נפלו. הם הרוגי מלכות, הם קודש קודשים. היה לנו את המשפחה הכי מדהימה שיכולה להיות. מיכאל אהב את החיים, וברגע שעם ישראל היה צריך אותו, הוא פשוט עזב את הכל והלך להילחם. אז שזה לא יהיה לשווא, שנואב, שנלמד לחיות יחד. ובאמת שנהיה מאוחדים, ובזכות זה נקרב את הגאולה, כי אנחנו חייבים אותה. מה שאת רואה ושומעת בימים האחרונים צורב, נכון? הוויכוחים שעוד יש פה ושם, והעובדה שלא כולם מבינים את גודל השעה, את המחיר הכבד ששילמנו, את הצורך באיפוק עכשיו, גם אם זה נמשך הרבה חודשים. זה כואב, אבל זה מיעוט. עם ישראל הוא מיוחד. עם ישראל, רוב רובו הוא טוב. אני יכולה לשתף שאני פשוט נפעמת מחדש מהחיבוק שעם ישראל עוטף אותי ואת כל חברותיי לשכול. וזה באמת מדהים, זה רק בעם שלנו, אין את זה בשום מקום אחר. זה תמיכה ואהבה, ורוצים להרגיש חלק ולהיות שותפים באמת לכאב הזה, שאני נתתי את הדבר היקר לי מכל, וכולם באמת מוכירים על זה. המשפחה שלי אמנם התפרקה כרגע, אבל... יש לכם בן. נכון, יש לנו בן לוי. אבל כל זה כדי שכל כך הרבה משפחות אחרות יוכלו באמת להמשיך ולחיות. את יודעת, תצאי מהאולפן הזה בסוף הרעיון, חזרה אל בית שיש בו חלל כזה, תדעי לך לפחות לגביי. אני לא מדבר בשם כל עם ישראל. אני רוצה להגיד לך תודה. את אמרת דברים כל כך מחזקים, כל כך ברורים ופשוטים, ואני אומר לעצמי, באמת, שנהיה ראויים לאנשים כמוך וכמו בעלך. באמת, זה... גם אם תלכי מפה ויהיו שעות קשות ותרגישי בדידות, אני חושב שאמרת פה דברים והמשכת שליחות שאין למעלה ממנה. תודה רבה. ספק. היו הרבה שעות או ימים עד שאת יודעת מה קרה בנסיבות, נכון? הוא יוצא להילחם, הוא נלחם בזיקים, בחירוף נפש, מציל רבים, רבים, רבים. הוא ממש נפל על הגדר שקיבוץ זיקים, עם חוליה שחדרה מהים, חוליה של 10 מחבלים. הוא נלחם בגבורה, הוא היה בנקודה שהוא יכל להסתובב ולברוח, והרפשת של קיבוץ זיקים ראה אותו נלחם. ממש נותן חריקת בלמים, פורק עם אקדח בלבד ושתי מחסניות, ונלחם עד הנשימה האחרונה.
הוא הציל מהם לחדור, הוא הציל את קיבוץ זיקים והמשך הטבח באשקלון. החוליה הזאת תכננה ממש להמשיך לדור לאשקלון. וזה מה שבאמת נותן את הכוח ברגעים הקשים האלה, כמו שאתה אומר, ממש לזכור שנייה. אני ממש, זה עבודה יומיומית, לזכור למה הוא עשה את זה, למען העם שלנו ואת העוצמה שלו. ואז נותק הקשר ואת מחכה פשוט ימים? נותק הקשר, במשך 6 ימים הוא היה נהדר. זה היה שטח אש, זה היה שטח צבאי סגור. לא היה אפשר להיכנס לשם, שרצו שם מחבלים, אנשים נהרגו שם עוד בהמשך השבוע. מה לא עשינו? עם ישראל, אין אחד שמיכל לא היה לו בפה. קיבלו קבלות, תפילות, אין לי את המילים להודות להם. באמת, כאילו, כולם היו רק כדי שהוא יחזור אלינו חי, והוא נמצא ביום רביעי בערב, לידו 2 גופות מחבלים, ועל הכביש כל הכלים של הנשק שלו. וביום 5 בצהריים הגיעה ההודעה הקשה מכל, ששינתה לי את החיים. ברור. יש משהו שיכולים לעשות בשבילך? יש עוד משהו שאת רוצה להגיד בשניות שנותרו לנו? באמת, הכי חשוב זה שנהיה מאוחדים, ועוד מסר חשוב שהם ידעו. אני בטוחה שאיפשהו הם מקשיבים לנו שם, להוציא עוד קצת מידע, שידעו שאותנו הם לא ינצחו, הם לא קרובים לנצח. עם ישראל חי, ואנחנו נהיה תמיד חזקים. עם ישראל חי, תהיו חזקים, אנחנו כאן בשבילכם תמיד, ותודה שבאת. תודה רבה. ואנחנו מצדיעים לך. תודה רבה. ממש. תודה.